אתם שבתם אלינו אל האצטדיון בנתניה, אנחנו מדווחים על תורים גדולים מחוץ לאצטדיון, על בעיות שם, ככל שהקדמה מגיעה אלינו והכניסות לאצטדיון הופכות אלקטרוניות, עם קוראים מגנטיים, עם עין אלקטרונית שקוראת כרטיסים ומינויים, זה יכול לפעמים גם לייצר תקלות שמעוררות קושי, וזה מה שקורה כאן באצטדיון בנתניה היום, וחלק גדול מהאוהדים שם עומדים בתור. נקווה ש כולם יצליחו להיכנס בסופו של דבר עד שריקת הפתיחה, זה הדבר החשוב מכל. בגלל הדברים האלה, הקהל צריך להבין שהוא צריך להקדים לבוא למגרש, כי אני רואה תור של מכוניות שעדיין אנשים לא הגיעו בכלל לאצטדיון. נכון, גם משמעותי. הנה הם שחקני שתי הקבוצות שם במנהרה, הנה סולומון דניאל, הנה כבון פרייטר שמכיר כאן היטב את האצטדיון בנתניה. יהיה מעניין מאוד לראות את המאצ'אפ שלו כאיש שאמור להוציא לפועל את המתפרצות של ירון אוכנבוים היום. דפוס המשחק ברור, אנחנו נראה את נוף הגליל ממתינה מאחור למכבי נתניה, נותנת לה להחזיק בכדור, להניע בכדור, ואז תנסה להקוץ אותה במתפרצות, והסבלנות של מכבי נתניה נראה לי תהיה כאן משהו מאוד מאוד משמעותי. כן, בצורת משחק כזאת מכבי נתניה חייבת להפעיל את האגפים ולשחק דרך הצדדים, שם יהיה פחות צפוף, שם אפשר יהיה לעשות את ההתקפות, ואני בטוח שאוטפלד המאמן של מכבי נתניה כנראה יודע בדיוק איך להביא את הקבוצה שלו במשחק נגד הגנה צפופה, וזה מה שבעיקר אני חושב שהמשחק ילך יותר דרך האגפים. יש להם שחקנים מאוד מוכשרים, גם יש להם את חן עזרה, ויש להם גם את אדרי, שגם סחוביץ' מצד שמאל וג'אבר מצד ימין פותחים כל הזמן ותומכים בהתקפה, שני מגינים שבאים הרבה מאוד למעלה, בעיקר סחוביץ' שיש לו גם משחק טכני טוב, הוא יודע לעשות את ההצטרפות שלו. אז זהו, הכל ערוך ומוכן כאן, כשמכבי נתניה נערכת לקיים טקס קצר, לא מעט שחקנים. האמת שזה כבר קשר היסטורי, קובי בלדב, האגדי השוער של נתניה, הגיע מנוף הגליל, אז הנצרת עילית, יש גם היה בעלים בנוף הגליל פעם, שהוא גם נתניהתי במקור, יש קשר, אני לא יודע להסביר אותו, בין המועדונים, אבל יש קשר, ויש קשר בדמות לא מעט שחקנים. הנה אחד מהם, ויקי כחלון, שהיה שותף להרבה מאוד רגעים יפים במכבי נתניה בשנים האחרונות, הוא היום על הספסל של ירון אוכנבוים, אלעד שחף, עם החולצה מספר 28, עדיין לא באמת קיבל צ'אנס אמיתי בבוגרים של נתניה. אתה ראית אותו בשבוע שעבר, משחק נדם. נכנס כמחליף. נכון. נכנס כמחליף נגד הפועל ירושלים, והיה מצוין, וזה כנראה הסיבה שהוא קנה לו מקום בהרכב. נכון, וכמוהו כבון פרייטר, החלוץ הג'מייקני של נוף הגליל, בעונה שעברה שחקנה של מכבי נתניה, אחת ההחתמות הראשונות שירון אוכנבוים עושה בקיץ הזה. חמישה שערים הוא כבש מנתניה שנה שעברה, בנוף הגליל מקווים ליבול משמעותי יותר. מעניין, יונתן, נתון אחד, ששני הקבוצות, גם נצרת, נוף הגליל, סליחה, וגם מכבי נתניה, החליפו 11 שחקנים בעונה הזאת. זה בהחלט משמעותי, והנה, שוב ה-11 של התפל. דני עמוס, רביעה אחורית, סחוביץ', אלמוג כהן, רז שלמה וג'אבר, בקישור יש לנו אביב אברהם, אורנוב וגנדלמן, ובחלק הקדמי יש לנו את אדרי, את זלמנטוביץ' ועזרה, חן עזרה, 4-3-3. ארז פפיר ינהל את המשחק הזה, אימנואל רפאלי, ישראל פלדמן, הם הכוונים, דקל צינו, יהיה כאן השופט הרביעי ביום הזה, ובניידת עבר, מתקן סודי באזור השרון, אלי חכמון שמקווה שהפעם השופט ילך איתו, כלומר יקשיב למי שנמצא בבר ורואה את הדברים יותר טוב, בניגוד למה שהיה במחזור הפתיחה, יחד איתו שניר ויינטרוב, הם הצוות שעובד כן, את המערך של כן, נוף הגליל. יש לו את מרינוביץ' בשער, בהגנה, שלושה בלמים, פטראצ'י, ברקמן ופרץ, באגפים יש לו את מוזיק, מגן מצד ימין, בלינטי מצד שמאל, שלושת הקשרים, שוקרני, סולומון ושחף, שני שחקנים פחות, נחמני ופרייטר. 5-3-2. ונגיד כמובן שאלעד שחף מקבל את המקום בהרכב בגלל ההיעדרות של דולב אזולאי, דולב אזולאי הבלם נהדר, פטרצי, שהוא שחקן קישור בדרך כלל, ירד לשחק בלם, התפנה מקום בקישור, אלעד שחף נכנס במקומו. מי הוא המצטיין שלכם? שלחו וזכו השוברים.
מה פספסתי? היה משהו? דלתות פנדור, דלת הפנים המועדפת ביותר בישראל. באש או קהש, אל תצא קרח מכאן ומכאן על פסים של פוקפאים למניעה ולטיפול בשיער דליל. Bose Sports Sound Glasses. Bose. כשההבדל בין הפסד לניצחון תלוי בקבלת החלטות. לנובה פינקפן, ההחלטה של המנכ"לים והמנכ"ליות. יין ישראלי, זה דרך ארץ. מר פפיר, אני מאשר לך להתחיל את המשחק. יצאנו לדרך, ליגת הבורסה לניירות ערך, מחזור שני, משחק בית ראשון של מכבי נתניה. לעיני הקהל שלה בליגה, אחרי 0-0 משמים במחזור הפתיחה מול הפועל חיפה. המשחק של נוף הגליל היה משמים פחות, אבל בטח מבחינת נוף הגליל לא ראינו שום דבר התקפי במשחק הזה. כן, ואני ציפיתי מקבוצה שעלתה ליגה משחקת בבית נגד העולה השנייה, ציפיתי ליותר יוזמה ויותר תעוזה, ולא לראות משחק מתבנקר, ואני חושב שנוף הגליל שיחקה משחק רע מאוד בבית, במשחק פתיחה, ולא ככה רציתי לראות את הקבוצה הזאת שעלתה לליגה. והגנתה ביאמר, חסרו שחקנים. דבר יונתן לא מצדיק צורת משחק כזאת. הפועל ירושלים באה במטרה לנצח, היא שיחקה, היא הייתה טובה יותר. היא פשוט החמיצה, אבל היא הייתה קבוצה יוזמת יותר. שנגיד בינתיים חלפו כמעט שבועיים, ולנוף הגליל גם הצטרפו קצת שחקנים, אומנם דולב אז אולי כמו חסר היום, אבל הצטרפו שחקנים, החלימו שחקנים, ואנחנו מצפים היום ליותר. אני לא מבין כיסותו שהוא נחשב לחלוץ טוב, אף פעם שהייתה, הוא עשה עונה לא כל כך טובה בפרסבה בשנה שעברה, איך הוא לא משולב בהרכב. הוא ממתין על הספסל, סתיו נחמני וכבון פרייטר שפתחו מול הפועל ירושלים במשחק הליגה הקודם. הם השניים שפותחים גם היום בהתקפה. והנה שלום אדרי עכשיו, לחן עזרה שמחזיר את זה לאינו בתוך הרחבה, הכדור יוצא החוצה, הקרן, הנה טקטוקים אלגנטיים של הכדור מצידה של נתניה, הקרן ראשונה. זה מה שרצה אנטפל כשדמיין את שלום אדרי וחן עזרה שם, נגיעות קצרות, טכניקה קטנה ומהירה. טיקי טקה. יפה. חן עזרה הגביה את הקרן, ארבעה שחקנים בצהוב בתוך הרחבה. סינו, זה האיש במרכז השדה שאמור להניע את המשחק של מכבי נתניה עם החולצה מספר 24. בינתיים זה הולך ימינה לג'אבר, חן עזרה מחזיר לג'אבר, אבל להגנת נוף הגליל עם אלי בלילטי מצליחים להרחיק שם. היציע המערבי כאן, היציע הביתי של אוהדי נתניה, מלא כמעט עד אפס מקום נגד בגליל, עיר והם בישראל לא מצליחה בזה לזכותם או להגנתם יאמר, מעולם לא היה שם קהל שמלווה את הקבוצה פה ושם באירועי קצה, אבל אף פעם לא היה באמת חיבור אמיתי בין תושבי העיר לקבוצה הזו. כן, היה חיבור בין ראשי העיר ששמו עוד כסף. כן, יש נבדל, הדגל יונף בסוף המהלך. מספר 11 על הגב, אתם רואים אותו בצידו השמאלי של המסך. זלטנוביץ'. קוראים לו איגור זלטנוביץ', סרבי, בן 23, שכבר נמכר לכדורגל הספרדי בכמעט 1.5 מיליון אירו ב-2019 למיורקה, ולא הצליח שם, לא תפס שם.
ניסה את מזלו מספר קבוצות בליגה השנייה בספרד אליהן הושאל, והוא מגיע לכאן כדי להרים את עצמו, לבנות את עצמו מחדש בגביע הטוטו. הוא היה תענוג, עכשיו מחכים לביצועים שלו בליגה. מי שמשחק את הקשר האחורי במכבי נתניה זה לא אונו, זה גנדלמן. אונו משחק מצד שמאל בקישור. אינו, כן. אינו. אינו משחק מצד שמאל בקישור, מצטרף הרבה יותר להתקפה. ומי שנשאר מאחורי זה גנדלמן, יחד עם אביב אברהם. שגם קבע שבור הנבחרת הצעירה, גנדלמן, עוד אחד מהשחקנים שמתפתחים יפה בנתניה. שלא לדבר על אביב אברהם. מוכח. שחקן דתי כבר. נכון. הנה אלמוג כהן, עם הכדור קדימה. שכוביץ' עם הדאבל פאס של אינו. התחלק. דווקא נדחף, אומר השופט הקרוב, ארז פפיר. טימותי מוזי הוא זה שמכשיל כאן את שכוביץ'. ראינו אותו בשנה שעברה, טימו מוזי, כמה שחקן מכבי חיפה. הוא שאל בעונה שעברה לכפר סבא, היה חמוד לפרקים. לא באמת יכול היה להשפיע. לא משחק מספיק. כן. עכשיו מגיע לכאן, לנוף הגליל. אביב אברהם. באמת זה ימינה, מרווח את המשחק, ועכשיו קארן ג'אבר. עם הגבעת הכדור, זלטנוביץ' משאיר לאינו, זלטנוביץ' נוגע ביד, אומר פפיר, כדור של הגנת נוף הגליל. זהו, זה מה שאנחנו נראה כאן היום בעיקר, את... שליטה של מכבי נתניה, התגוננות של נוף הגליל, בסך הכל אתה רואה שהיוזמה והשליטה והדקות של הפתיחה, בסך הכל 6-7 דקות, השליטה מוחלטת של הקבוצה הביתית מנתניה. באופן טבעי. השער של נוף הגליל, סטפן מרינוביץ', לא כדורגלן ממדינה שאנחנו נוהגים לראות באופן טיפוסי בכדורגל שלנו, ניו זילנד. היה איזה דיונג אחד בקריית שמונה שגם הגיע מניו זילנד, הם השני ניו זילנדים היחידים ששיחקו בכדורגל הישראלי, לפי הרשומות שלנו. עוד שינוי שאני רואה בנוף הגליל, ברגמן, שהוא משחק במרכז ההגנה של השלושה בלמים, הוא היום מוסד משחק יותר מהאגף. בינתיים כדור מעולה לאדרי, בתוך הרחבה אדרי, והנה שניה ברגמן. ברגמן משחק יותר על הצד, מצד ימין יותר. הוא שומע שלום אדרי, אדרי יוצא לו לא כל כך מתאים, כי שלום אדרי עם יכולת כיבור טובה, עם מהירות טובה, אבל עכשיו הוא הצליח לעצור אותו ולקח ממנו את הכדור. שלום אדרי יוצא אווירה, תופש אותו בחוצה מאחורנית. פטראצ'י משחק את הבלם המרכזי, ומצד שמאל משחק פרץ, הבלם מצד שמאל יותר. חן עזרא מגביה, חזק מדי עבור זלטנוביץ'. סיפרנו לכם על השוער של נוף הגליל שמגיע מניו זילנד, מדינה שלא נהוג להגיע אליה לכדורגל שלנו, על אף שז'וק היה אחד לפניו, עם הופעה בגביע הטוטו, דילן דה יונג ששיחק בקריית שמונה. אבל מרינוביץ', הכדורגל הישראלי לא זר לו, כי בעונה שעברה שיתף פעולה עם תומר חמד בוולינגטון פיניקס בליגה האוסטרלית. בריסטול סיטי הופעה אחת ועוד ועוד. בוא נראה אותו מתמודד עכשיו עם זלטנוביץ' שנסגר היטב. את הלחץ הגבוה של נתניה, אלעד שחף מרחיק. אלמוג כהן מקדים את פרייטר. ש
האחרון בין שתי הקבוצות היה בליגה הלאומית ב-2017. רב שערים כאן באצטדיון הזה בנתניה, 5-2 ניצחה נתניה. אז באמת בדרך לשים דראפיץ' וברדה. ירון אוכל פה, מי שאולי באמת מזוהה יותר מכולם עם נוף הגליל, עם קריית שמונה. קריית שמונה, עם נוף הגליל, שער ההיסטוריה. התחיל את הקריירה שלו שם. כן. התחיל במחלקת הנוער, בפול חווה וכו', אבל את הקפיצה המשמעותית עשה שם כשהעלה את הקבוצה הזו לראשונה בתולדותיה מהליגה השלישית לליגה השנייה בתחילת שנות ה-2000. אבל מפגש האחרון מול נתניה, ב-2017 הוא לא אימן. עם הכדור קדימה שופט נותן את היתרון. הנה נוף הגליל יחד עם סתם נחמני, עוד שחקן שמושאל ממכבי חיפה. גם מבקיע שער עם הנבחרת הצעירה, נכון? גם מבקיע עם הנבחרת הצעירה, נכון. הנה הונגריה, כן, שני ניצחונות יפים מאוד הנבחרת הצעירה תחת אלון חזן. סתיו נחמני כבש, עדן קרצב שיושב כאן על הספסל כבש, גנדלמן. שוקרני לוחץ את שכוביץ' שמצליח להעביר את הכדור טוב קדימה לשלום אדרי. איכשהו זלטנוביץ' מצליח להגיע, אדרי לא מדויק, שלום אדרי. עכשיו אביב עברה, חן עזרא עם הפנים אל השער, אינו, אדרי לידו, אינו מסתבך, אבל נשאר לעמוד, ואינו עם הידיים, עם הכדור אל הידיים של מרינוביץ'. אבל הוא קשר מאוד פעיל, אינו. נכון. הוא עובד, הוא מחליף מקומות, הוא לא משחק בהצד שלו. הוא הולך לאמצע, הוא הולך שמאלה, הוא הולך ימינה, הוא נייד מאוד. הוא מסוכן לשער, הוא מצטרף יותר. מגנדלמן ומאברהם. שוקרני, קדימה לנחמני. רז שלמה הגיע מהפועל תל אביב. צריך להקדים ולהרחיק. סלומון. טעות, וזו ההזדמנות של נוף הגליל להכות, אבל המסירה לא טובה, פרייטר לא יכול להגיע אל הכדור, ועכשיו אביב אברהם ינסה להוציא מתפרצת, סלטנוביץ' לבד מול יער הבלמים של נוף הגליל. אז רק סיפרנו לכם על המפגש האחרון בין שתי הקבוצות הללו ב-2017 בליגה הלאומית. צריכה 5-2 וארבעה מחמשת הכובשים ליגיונרים, כלומר אחראים לשערים. בינתיים אדרי חזק מדי, אבל ההרחקה רעה, ואיכשהו נתניה משיגה כאן קרן בלילתי עם הרחקה לא טובה. אז רק נסגור את הסיפור, צמד לדיה סבא, צמד לשון וייסמן אז במדי נתניה בליגה הלאומית, עושים את העבודה. ניסן דנון אהוב כבש את החמישים אז. אדם ברון עמד על הקווים של נוף הגליל שהייתה אז נצרת עילית. יאללה, כאן ועכשיו קרן מכבי נתניה. בוריס אינו, הקמרוני, הגיע מקבוצת המילואים של לאנס, מגביה את הכדור. רז שלמה מנסה לנגוח ונבלם. של נחמני, זה יכול להיות מסוכן כי מוזי מהיר מאוד, והגנה שנתניה קצת לילה. מוזי מוציא את הרוחב לרגליים של אביב אברהם. מה עושה? איזו טעות. מסל גדול לנתניה. ועכשיו סלטנוביץ' נסגר היטב על ידי ירין פרץ.
פרץ כאן באצטדיון הזה עשה את עונת הפריצה שלו בקריירה במדי חדרה, ועכשיו הניסיון מרחוק. קארם ג'אבר. ג'אבר, מגן שמאל. פורט גבוה. הנה רימון אטפלד, אתמול חגג יום הולדת, שלמה מתי אחל לו. שיהיה בריא, שיצליח. ושיקבל מתנות מהגנת נוף הגליל, כמעט כמו שברקמן סידר כאן, אבל עזרא לא היה מוכן. אני לא חושב שהוא בונה למתנות האלה. לא, לא. הנה היציאה של נוף הגליל, עם אלעד שחף, פרייטר, שני אקסים של נתניה, למוזי שמוציא רוחב. מעניין? שלמה מכניס רגל, קרן, ראשונה הערב לזכות נוף הגליל. יותר מקביע. יוי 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 יוי. כדור מורחק, מוזי. מה היה? קרן חדר, קרן טובה מאוד. עוד הגבהה טובה של פרייטר. הגנת נתניה מרחיקה, די בקושי עוד ניסיון, שהולך החוצה שוקרן עם הביתה. השבת האחרונה הוא תופקד כמגן ימני, עכשיו הוא תופקד בקישור. אני חושב שהמיקום הזה הרבה יותר מתאים לו. אשר כשחקן אגף בצד ימין. אז נתנו כמובן שכוביץ' מאבד את הכדור לשוקרני, שוב מוזי, נתניה קצת דואכת בדקה הזו. כן, דקה טובה לנוף הגליל, אבל אל תתרגש מזה יותר מדי. שלום מר מכנס. לא מפספס משחק של נתניה כשאפשר. הנה פרייטר. נחמני שם עדיין פרייטר, אלמו כהן לא לוקח סיכון מרחיק לקרן. אתה רואה שיש את בעיה במרכז ההגנה של מכבי נתניה, אתה ראית שחושבים לאט מדי, אין שם מהירות מספקת בהגנה של מכבי נתניה, וזה יכול לעלות להם ביוקר לפעמים. קרן שנייה של נוף הגליל. פרייטר מגביה. מגביה את הקרן הקודמת שאהבת. כן. הנה הקרן. הנה הראש של אלמוג כהן, עד מוזי. שוקרני. בלילתי מגביה. שעבר מרחיק. עוד הגבהה לכיוון הרחבה, פעם לכיוונו של פרייטר. לא יקרה את זה. או חומק החוצה. חומק לסנטנוביץ'. נוף הגליל היא הקבוצה שהחזיקה הכי מעט בכדור בליגה, במחזור הפתיחה. היום, עד לפני 2-3 דקות היא בקושי נגעה בכדור, ועכשיו אנחנו עדים לרגעי המומנטום שלה, אם היא תדע לנצל אותם, שהיא בעיצומן של 2-3 דקות לא רעות בכלל. הנה מוזי מגביע, חזק מדי, אז זה מגיע לבלילתי בצד השני, בלילתי מניף רגל. לא, לא ככה. גבוה. מוזי עובד יפה על הקו. כדור לא טוב. הנה הוא משאיר את זה לזלטנוביץ', הדגל מונף, זלטנוביץ' היה בנבדל. אמנם קטן מאוד, אבל הוא היה בנבדל.
20 דקות של כדורגל. שתי הקבוצות, שתיים מן הקבוצות שלא הבקיעו במחזור הפתיחה, לא מצליחות לעשות זאת גם ב-20 הדקות הראשונות. אנחנו לא ראינו גם את השוערים מתאמצים יותר מדי. אף אחד. עזרא הולך לאמצע, לאביב אברהם. דלילות מסוימת בהגנה של נוף הגליל. אם נתן תשחק מספיק מהר כדי לנצל את זה. עזרא מגביה, לא טוב, האם יש הנגיעת יד? פפיר רואה, אומר, ראיתי, תמשיכו. זה פספוס. ובואו נראה עכשיו את נוף הגליל מן העבר השני עם שחף. מוכשן, לא מוכשן. נקי, נקי, נקי. נקי לחלוטין, זה גם מה שהשופט אומר. הנה נתניה ממהרת. אביב אברהם משתחרר יפה. אביב אברהם מניף את רגל שמאל. החוצה. באת על האירוע הקודם. בואו נראה את ספק נגיעת היד. רק מתחדש, כלומר עבר כבר החליק את האירוע ונשאר עם השופט ובצדק. בצדק, אי אפשר לשפט. צפוף שם, נתניה לא מצליחה לצאת קדימה. זלטנוביץ' פותח בצד, אבל סגירה טובה של פדרו פטרצי, קשר הברזילאי, שם לא ברזילאי, ברזילאי מבטן או מלידה. עונה חמישית שלו בנוף הגליל. הינו, טל הבברה עכשיו השקטה. לשרוק, וזה לא אומר שמוזי לא נפגע ולא כואב לו, אבל מי הוא המצטיין שלכם עד עתה? בחרו, הוזכו השוברים עד עתה. כשהמאמן עולה ב-4-3-3 התקפי, יהיה משחק מושלם. טורנדו, עכשיו הכל מושלם. 86, בירה הולנדית חזקה. You're a psychopath. I'm a professional. מטרה מהמורי הסורגים, בקולנוע. פטישון? לך להם. 24 דקות של כדורגל כאן בנתניה. והנה זה הזמן שבו מונדת אפל מקפיץ. רגע, נחמני, איזה פספוס של נחמני. נצרת עילית. ביתר דיוק, נוף הגליל מקבלת מתנות מהשחקנים של נתניה, לא מצליחה ולא יודעת לנצל אותם. וכעת זה הזמן, על פי הפרוטוקול הנתניאתי של עטפל, שהשחקנים, חלק מהשחקני הספסל הולכים להתחמם. עזרא
אלו עדי נוף הגליל בצד השני. הנדלמן עם עבודה יפה מסייע בחילוץ הכדור. עכשיו אינו שולח את אדרי, כדור לא טוב. שוקרני משתחרר נהדר, שוקרני שחף סוחט את האוויר. שכוביץ' עם הפגיעה בשוקרני, המשחק האחרון בין שני המועדונים בליגה הבכירה, נובמבר 2006. נתניה ניצחה 1-0 בגרין, רובן עטר על הקווים של נתניה, מוטי איווניר על הקווים של נוף הגליל, נצרת עילית בשעתו, איתי שכטר בנצרת עילית, רובודו קוג'ה ופאפי קימוטו בשפיץ של נתניה, טל בנין בנתניה. קצת נוסטלגיה, שלמה, אתה יודע, ברגעים... ברגעים מתים של המשחק. באמת, טוב להיזכר ימים עברו. יש לנו כבר 27 דקות של משחק, עוד לא ראינו התקפה אחת ראויה נשמע. ממש. ביתה לאחת המסגרת עוד לא הייתה. אתה מבין, יש שני קבוצות בליגת העל של הכדורגל הישראלי, אתה לא רואה שום פעולה התקפית ראויה לשמה, שתוכל להגיד, וואו, מכבי נתניה התחילה דקות ראשונות עם הטיקיטקה, חשבתי הנה הולכת להיות פה הצגת כדורגל, פתאום נרגעו, לא קורה כלום יותר. בוא נראה את המצב הנייח של פרייטר, מגביע לא טוב, אביב אברהם מרחיק. בלילתי, כדור ארוך קדימה, אדרי מרחיק, עד חן עזרה, אינו, זלטנוביץ' פותח מעברים, אינו נותן את זה הצידה לאדרי. מול סולומון דניאל, אביב אברהם חץ ומאבד, יניב פרץ עם עבודה נהדרת שם, יש עוד שריקה לעבירה קודם לכן של יניב פרץ, שכאמור עשה את הפריצה שלו כאן באצטדיון הזה במדי הפועל חדרה, גדל בהפועל תל אביב, בעונה שעברה שיחק בליגה הקפריסאית, היה, כן, בנוער בטוברוק וכו', כן, כן. מטוברוק להפועל תל אביב, הוא שאל לחדרה. נכון. שלמה, אתה מדייק אותי כמובן. בעונה שעברה היה בקפריסין, יחד עם עדן הרשקוביץ, בקבוצה חביבה בשם קרמיות ישראל. אוטוטו, חצי שעה של משחק, ככל שהזמן עובר נוף הגליל מנסה יותר, והנה עכשיו כדור טוב של מוזי לנחמני, לא מצליח להשתלט עליו, הינו ג'אבר לא יגיע, אבל זה קרן לנתניה. הינו עם
הניסיון הזה לקרן קצרה שלא צולח. שוקרני. חצי שעה של משחק, זה אומר שמסתכלים גם על הספסלים אחרי יכולת כזו. ורואים מה יש לאטפלד על הספסל. יש שי קונסטנטין, יובל שדה, ואבו אלשך, וגויגון, וקרצב, ואני מזרחי, ברקוביץ' בא אליי. אין ספק שיש לו הרבה מאוד איכות על הספסל שכדאי לעשות בשימוש. אולי עכשיו, עם אביב אברהם. שוב, לא מדויק מספיק, וברקמן שוחט שם עוד עבירה משכוביץ'. זלטנוביץ', אין שריקה, זלטנוביץ' מרחוק. זלטנוביץ' הוציא כאן עצבים של חצי שעה של בדידות בחלק הקדמי. הכדור הלא מדויק הזה. מוכזבים מרמת הכדורגל של מכבי נתניה, אבל ודאי שלא מוכזבים מרמת התמיכה של קהל האוהדים של מכבי נתניה, שנמצא כאן גם בחמות יפה וגם כהרגלו שער מעודד, תומך כמו שצריך. משחק, זה תחילת העונה, שחקנים עדיין רעננים, איפה הקצב, איפה המהירות של המשחק, כלום, הכל לאט, הכל מונוטוני כזה, אתה יודע. ובוא נראה את זלטנוביץ' עכשיו מסתנן שם, אבל עוד קודם, שריקה של פפיר, גם מצטרף לקצב, הייתי קצת יותר מדי שריקות, כמובן שלא, אנחנו לא משיבים את השופט כאן בקצב. הוא האחרון שהוא השם פה. ודאי, ודאי, ודאי. טוב, חילוף בנוף הגליל, ואלי בלילדי לא אוהב את החילוף הזה, מסמן ביד, לא רוצה לצאת, לא רוצה לצאת. הוא חשב שהוא פצוע אולי, למה? לא רוצה לצאת. קודם כל נגיד, הוא נפצע בסיום המשחק האחרון מול הפועל ירושלים, בליגה, ובהמשך עדכן אותנו מה קרה שם.
כן, אוכלבוים חשב שהוא לא יכול להמשיך, אף אחד לא התקן אותו שאליל בלילטי קשיר, והוא יכול עוד להמשיך במשחק הזה, וכבר צ'קול היה על הקו כמו ששמת לב, ואז תנועות הידיים והצעקות, שגם עם אלפי אוהדים של נתניה היה אפשר לשמוע גם מכאן ליד הספסל של אוכלבוים, שבסוף מתרצה ומודיע, בלילטי נשאר. יפה יפה, תודה. ותדע מה טוב, טוב שזה לא החילוף, מהטעם הפשוט שעודד צ'קול הוא שחקן התקפה נהדר, למה לבזבז אותו בתור מגן? בדיוק כמו שגם מוזי, ראינו כמה פעולות יפות שלו בחלק הקדמי, מבאס לראות אותו מתבזבז בעיקר, בעיקר, בעיקר בעבודת הגנה. צ'קול עדיין לא שיחק העונה, כמובן היה חיובי לקורונה במשחק הליגה במחזור הראשון, היה בדרך עכשיו לעשות תופעת הבכורה שלו, היא תקרה מאוחר יותר. אולי השחקן הכי מוכשר היום בנוף הגליל, חיפה, אם אני לא טועה, כבר רכשה אותו, שמעוניינת לרכוש אותו. עוד מאוד מוכשר, פיזי, טכני. שחקן התקפה. מוזי עם הכדור לאחור, לפטרצי. אנחנו פחות מ-10 דקות לתוספת הזמן. פסגת הליגה היא כבר ביתרון 2-0 בקירת שמונה. בינתיים, חן עזרה, הכדור הצידה לאדרי. מה יעשה לנו אדרי? כמעט גבוה מעל השער, אבל במצבנו זה בהחלט משהו. 37 דקות של משחק, כמעט ולא ראינו איומים. חן אדרי. שלום אדרי, כמובן. מספק, מהלך יפה. כל הסיבובים שהוא עשה, עכשיו עומד לנסוע את הברוקר לנתניה. כן. הוא עשה סיבוב, הוא התחיל בנתניה, בטובו קורנם, אבל הסתובב, הסתובב בארץ, וחזר, חזר לעיר הולדתו. כן. השאלה אם הוא מספיק טוב כדי להיות שחקן מוביל ומשמעותי. הוא שחקן טוב, אבל הוא לא משחק במקום שלו, הוא שחקן קישור מובהק. הוא אין לו את המהירות, ששחק שחקן כנף צריך מהירות, אין לו את זה, הוא לא שחקן מהיר, הוא שחקן שעושה את המשחק, התפקיד שלו לשחק מתחת לחלוץ, שם הוא יודע את המשחק, הוא יודע למסור את הכדורים, הוא יודע לכדרר, בצד הוא לא יכול להתמודד נגד מהירות של מגינים היום, ונגד כוח, הוא לא שחקן של כוח פיזי. היינו ממנו כמה הברקות בביתה, שככה הוא נכנס שכולם עייפים, נכון. מתחיל לתקתק אותה עם המסירות הקצרנות שלו שמביכות כל הגנה. השנה שמה כבר הייתה מאכזבת, הוא סיים אותה בליגה לאומית. כן. והעונה מנסה להרים את עצמו בנתניה, אז הנה ראינו איום, מצפים ליותר. כדור חופשי נוף הגליל, אלי בלילטי, מרכז המגרש, בועט לשער מפה? יגביע כמובן. למי? למי? זה גם מה שדני עמוס שואל את עצמו, מה עשיתי? מסרתי לשניה, אבל גם שניה לא מדויק. זה היה מרהיב. קומדיה של טעויות. מרהיב זה היה. מרגל לרגל, תקתקו את הכדור. צהוב, מצהוב מוסר ללבן, לבן מוסר לצהוב. הם לא מבינים שהם צריכים למחות צהוב לצהוב, למסור ללבן ללבן. הם מבינים, הם מבינים, ובסוף זה יעבוד. הנה מוזי, מול שכוביץ'. שלמה מתחיל את ההתקפה, נותן את זה לג'אבר, הוא חוזר לעמוס, בתוך הדקה
דקה 40. אני, אתה יודע, יונתן, אני באמת, אני לא רוצה להישמע, אתה יודע, ביקורתי מאוד מאוד מאוד. אבל אני אומר לך עוד פעם, גם למשחק ידידותי של פתיחת עונה, שמשחקות שני קבוצות. יש פה יציאה יפה של נתניה קדימה. בוא נראה, אולי זה ייגמר בטוב. בוא נראה, עכשיו שלום אדרי, רגע, שלמה. יש פה יציאה יפה להתקפה. טוב, בסדר. אבל אדרי לא דייק. כן. אז גם במשחק טרום עונה אתה מצפה. גם במשחק טרום עונה, שאתה משחקות שני קבוצות בליגת העל, אתה מצפה לקצת יותר התלהבות, לקצת יותר רצון, לקצת יותר פעולות התקפיות. לא לראות משחק כל כך משמים. אתה מבין, זה לא, לא, זה אפילו לא דומה לכדורגל. זה התחיל מצוין. נתן נסיכה 3-4 דקות של הנעת כדור שנהניתי, לא אותי, וואלה, יופי. בוא נראה את מוזי, תמיד מעניין שהכדור אצלו ברגל. הפעם, הגנה של נתניה שמה עליו שני שחקנים והוא נבלם. עכשיו אדרי לזלטנוביץ' שנדחף, והנה מגיעה השריקה. באמת, באמת, ובלי, ולוקח בחשבון שזה פתיחת העונה, ולוקח בחשבון את הכל, ונותן להם את כל ההנחות שבעולם, הכל. אבל, ככה לראות, בפתיחת העונה, זה לא מתאים. לא למכבי נתניה ולא לנוף הגליל. זה כך, כזה כדורגל, אי אפשר לצפות שהקהל יבוא ויראה את הכדורגל הזה. לא רוצים לראות 0-0, רוצים לראות כדורגל, רוצים לראות בעיטות לשער, רוצים לראות את השוערים קופצים. אנחנו רואים את השוערים לא נגעו בכדור בכלל. לא נגעו בכדור. בניגוד לנוף הגליל, לנתניה יש באמת כלים מהותיים שיכולים לשנות את התמונה על הספסל. יהיה מעניין לראות את אטפלד משנה במחצית השנייה. בטח לא הכדורגל שהוא רוצה לראות מהקבוצה שלו בבית. בטח לא מלולה חדשה, בינתיים אדרי עם עקב. סלטנוביץ' לא מצליח לעבור את פטרצי. מרינוביץ' בשום מקום. אני לא מודד את הקהל לשאול בוז, רק אני אומר לך, גם הקהל לא אוהב את מה שהוא רואה. אדרי, תרגיל יפה על ברקמן, אבל הבלם הוותיק והמנוסה מנצח במאבק. שתי דקות וחצי, היום מדויק. כמה איבודי כדורים, כמה איבודי כדורים במשחק במחצית אחת. תראה. נו, בוא נראה עכשיו. חן עזרא, עם הפנים אל השער, חן עזרא, דרך שלושה שחקנים, מה הוא חושב לעצמו? והוא מאבד את הכדור. זה יכול להיות מעניין כי יש פה מצב של שניים מול שניים. פרייטר ונחמני מול שני שחקנים של נתניה. עכשיו עוד שחקן מצטרף ופרייטר! צריך לחלט שם קרן. מצב טוב לנוף הגליל, אולי הטוב ביותר שלה. אל מול שריקות הבוז של הקהל הנתניאתי המאוכזב. צריך להגיד בצדק, מרמת המשחק. לפחות נגיד, אבל להגנתה של נתניה שהיא לא לבד, גם היריבה שלה. חוקה מלהרשים וכאן. הרגל של אלמוג כהן שולחת את הכדור לקרן. תראה את הקצב, תראה את הקצב.
שנה שעברה מכבי נתניה עם כדור הקרן של נוף הגליל, כדור מטייל וברקמן מעניש, שניה ברקמן כובש את שער הבכורה של נוף הגליל בליגה הבכירה אחרי שנים ארוכות של היעדרות, ודווקא האיש הגדול הזה עם הזקן הצרפתי והשיער הארוך, הסמל של נוף הגליל, הוא זה שמתכבד ברגע היקר והעוצמתי של נוף הגליל, ועל זה נאמר גול משום מקום. איך אמרת, היא נענשה בצדק, מגיע לה את העונש הזה. גם ברקמן עומד שם חופשי לחלוטין, אף אחד לא מפריע לו, עושה את הרגל פנימה, הוא עושה את הגול. זה הכדורגל. דיברתי לפני המשחק על הליגה השוויונית הזאת, שכל תוצאה אפשרית. בבקשה, כל תוצאה אפשרית. כל הקבוצה עם הקרדיט, עם הביתיות, עם האיכות יותר גבוהה. לא זו מובילה את המשחק, אלא דווקא הקבוצה שבאה להתגונן והייתה מסתפקת בטוח בטקו, מובילה את המשחק. בוא נראה מה הם יעשו מחצית שנייה, מכבי נתניה. יש פה דקה תוספת, השופט כבר ישרוק לסיום מחצית. והנה הוא שורק לסיום מחצית. סך הכל החטא ועונשו. בוא, צריך להגיד את האמת, זה לא שלנוף הגליל הגיע פה להוביל. כלום לא, בכלום. ביתה ראשונה של נוף הגליל למסגרת השער, כן? מסגרת, ביתה, דחף את הכדור מימין, שני מטר. סיום המחצית הראשונה, תשמעו את הקהל שנתן למה חושב על הקבוצה שלו. ראשונה שוואלה, שווה צעקות במחצית, אין מה להגיד. יצאנו לדרך, מחצית שנייה, נוף הגליל ביתרון 1-0 מהשער של ג'ניה ברקמן, ממש על סף סיומה של המחצית הראשונה. נוף הגליל תוקפת הפעם את השער שמשמאל, ונתניה תצטרך לרדוף עכשיו אחרי הקבוצה של ירון אוכנבוים שתתגונן במטרה לשמור על היתרון. האם זה יעלה את רמת המשחק? האם שני השחקנים שנכנסו למכבי נתניה, שניהם ללא ספק איכותיים מאוד, הצליחו גם להרים את הרמה? זיטו בא הנגיעה הראשונה שלו הערב בכדור, גם בשבוע שעבר, משחק הליגה שעבר, נכנס כמחליף, כי זיטו אקס הפועל כפר סבא, יש פה נבדל, אין ענפת דקל, והאם נחמני עושה 2-0? כן! 2-0 נוף הגליל! הכוון בסמוך לאירוע אומר להמשיך, לנו זה הרגיש כמו נבדל במבט ראשון, עבר יבדוק, והאם נתניה נקלט לבור עמוק עמוק עם פתיחת המחצית השנייה. בואו נראה את רגע המסירה, ואין נבדל, תראו את ג'אבר שובר את קו הנבדל, וסתיו נחמני מסיים נפלא, 2-0 נתניה. לזה איזה נתניה, 2-0 נוף הגליל, ולזה איש לא ציפה. שלמה, אני חושב יהיה להם קשה מאוד לחזור מזה, אבל צריך עוד פעם לזה את נחמני, תראה את הביצוע המושלם שלו, בשכל רב, מקפיץ את הכדור מעל ידיו של דני עמוס, לפינה החוקה, לבין כיפולי הרשת, עושה דקה 46, עושה כבר 2-0, זה כבר תוצאה שנוף הגליל צריכה לגמור את המשחק הזה, הוא מאשר את הגול, עבר מאשר את השער הזה, וזה 2-0, בזכותה של נוף הגליל. וואו, איזה סיפור, איזו דרמה, איזו הפתעה. סתיו נחמני, שער בכורה בליגה הבכירה לבחור הצעיר שמושאל ממכבי חיפה. כמו שאמרת שלמה, סיומת נהדרת שלו ליד השער. איזה יופי, הוא עשה את זה בקור רוח. הוא מצא את עצמו חשוף, ואין מפריע, מה מול השוער. אבל הוא לא בעד בכוח, הוא לא בעד ברשלנות, הוא בעד בחוכמה. ראית את הטכניקה שלו בביתה הזאת, במסירה, עם כף רגל פנימית, הוא מכשיל את הכדור ועושה פה את ה-2-0, בהחלט הפתעה גדולה מאוד.
בסך הכל... רגע, בוא נראה עוד כדור שעולה שם לרחבה, ועמוס טועה! ומי האניש לא להאמין לך לא נכנס? איך גיזיטו לא הצליח לעשות את זה 3-0? אתה ראית, הוא שיר לו את הכדור על קו השער! וואו, ותראו את התגובה של הקהל שנתן אליה, תראו, תשמעו אותה. תראה, דני עמוס, תראה את הטעות שלו, תראה. תראה, גיזיטו. בנס, לא 3-0 לנוף הגליל, בנס. הנה קיזיטו נשלח פעם נוספת קדימה, נחמני שם בנבדל, לכן קיזיטו לא מוסר. הנה, מחזור שני. קהל של נתניה קורא למאמן להתפטר, נו באמת. ברקוביץ'. האם מכבי נתניה תצליח לצאת מן הבור העמוק אליו היא נקלעה? יש לזה, מתחילת זמן יש זמן. הרבה מאוד זמן. בוא נראה את פרפה. גוי הגול. לכן עזרה, אוי ובוי. קשה מאוד לתפקד ככה כשהקהל מייצר אווירה שכזו. גם עם היכולת ירודה, ובהחלט, וואו, הנה עוד פעם, תראו איזה... איזה החמצה, אוי, קיזיטו. רגע, תגיד, לא הגיע פה קרן לנוף הגליל? תראה, אבל תראה דני עמוס, תראה. הנגיעה האחרונה של קיזיטו, וואו, ממש נגע בכדור גם קיזיטו. הוא הצליח להחמיץ את זה גם. בלילתי מול ג'אבר. עטיבת הכדור של ברקוביץ', שחקן נהדר אמיר ברקוביץ', שאלה אם הוא יוכל להושיע. יחד עם פרפגו אגו, שניים ששיתפו פעולה בעונה שעברה בביתר תל אביב, בת ים, קבוצת הפיתוח, קבוצת הבת של מכבי תל אביב. גם היו בצמרת הליגה הלאומית כל העונה שעברה, וגם כמובן עשו חצי גמר גביע. נוף הגליל בדרך לניצחון, שתיים, כי מוליכה, 2-0, דקה 50, הולכת בדרך לניצחון. בואו נראה, תראו, אין פה אפילו ספק אין נבדל, לנבדל. אין נבדל. נקי לגמרי. ג'אבר שבר את הנבדל. כל הכבוד אגב לכוון, לכולם הייתה תחושה כזו. תקשורת רציפה עם בוראו לאורך שנים, מודה לו עד מאוד. הקהל של נתניה לא מאמין, לא העלו על דעתם שכך התפתח הערב הזה. באו לכאן בהמוניהם בתחושה שהיום זה ייפתח. היום קבוצת התחתית, האחים שתהיה תחתית של נוף הגליל, אבל נתניה הייתה באמת רימה, שתי הקבוצות היו חלשות מאוד במחצית הראשונה. קצת מספרים. מחצית הראשונה נשברו שיאים של איבודי כדור שלו מבחינת, אנחנו במחזור שני, ונתניה איבדה 39 כדורים במחצית הראשונה. פאול. נוף הגליל איבדה 36. כמויות מטורפות של משחק מבולבל ולא מסודר. עזרה מגביה, הנה הנגיחה של זלטנוביץ', חלש מדי.
הוא הוריד את אינו לשחק יותר בקישור מאחורנית יחד עם אביב סולומון ופרפה גויגונג. אביב אברהם, כן. משחק, אביב אברהם משחק באמצע מאחור יותר במקום גנדלמן, ובסך הכל פרפה גויגונג משחק קשר תוקף יותר מצד ימין. סולומון מונע קרן. אביב אברהם. שכוביץ'. ג'אבר לוקח לו את זה עכשיו, הנה פרפה מנסה להכניס את הכדור לחן עזרה, והגנה של נוף הגליל מסתדרת. הנה נחמן, היא נגיעה קטנה לקיזיטו, נתן את הכדור ברישול. אביב אברהם, סלטנוביץ' סוחט עבר. נתפס לו רגליים, נתפס לו נתפס לשעון שלו. רצי, מחזיק את האחורי. בנוף הגליל מסמנים חילוף. רצי לא יוכל להמשיך. הוא מתח מאחור, הוא מתח. לדשא, כן. וכי כך לא ניכנס והיא תופקד כבלה, מה יכולה לעשות נוף הגליל כדי למקם שחקן העמדה הזאת, שחקן הבית הוותיק רובן בובי גל, אבל הוא לא ייכנס. זה יהיה מעניין לראות איך תחזיק נוף הגליל כשאם שחקן שלא רוצה לא יכול להמשיך. הינו מגביע קרן, כדור מורחק לא טוב, מורחק מצוין עכשיו עם מוזי. בצד הכדור מיועד אליו, בסירה לא טובה של נחמני, אבל אלה מצבים מסוכנים מאוד עבור נוף הגליל. עכשיו פרפה עם המסירה קדימה, יפה לעזרה, סלטנוביץ' במרכז, זה הולך אליו, סלטנוביץ'. למה לא לבעוט ישר? למה הוא לא המשיך ישר עם ביתה? למה? למה הוא ניסה ללכת עם הכדור הצידה? עכשיו נוף הגליל מן הצד השני, עם מוזי, לא מדויק. ג'אבר. להמשיך, וצ'קול יהיה זה שייכנס. צ'קול כמובן לא בלם, אז יהיה מעניין לראות איזה שינוי יעשה אוכנברג. הוא לא יוותר על מערך שלושה בלמים, אני מניח, אז מיד נראה מה יהיו ההשלכות. צ'קול, שחקן התקפה. הוא יכול להוריד את סולומון. סולומון יכול להוריד את שוקרני, תכף נראה. לא. בכל מקרה, צ'קול שחקן מבטיח מאוד. מעניין לראות את הביצועים שלו בליגת העל, נוף הגליל. זה הביא איתה מהליגה הלאומית. מושכת זמן. מי הוא המצטיין בינתיים? בחרו וזכו השוברים. פטישון? לך להנטר. הנטר, אל תהיה ילד. שעוני קבלו מילאנו. Your time is priceless. קבלו מילאנו. להשיג בחנויות הנבחרות. ג'ינסים. 49 שקלים. פיקופל, made to be different.
לראות גול ניצחון בתוספת הזמן, זה מושלם. טורנדו, עכשיו הכל מושלם. אנחנו מתקרבים אל הדקה ה-60. נתניה בבור עמוק. פטרצי בחוץ, פטרצי זכור למיטיבי הלכת כמובן, גם העונה בודדת שלו בהפועל רעננה שם ב-2014. שריר הירך האחורי של פטרצי נפגע. בחוץ, מבלם שלישי סולומון, חן דיאקת שלומו, ברקוביץ' עכשיו בתוך הרחבה, ברקוביץ' יש לו דריבל טוב, אבל ברקוביץ' גם היה בנבדל עוד קודם. של הגנת נתניה. אחרי נבדל. ירון אוכנבוים בדרך לרשום ניצחון. שבטניה נתנוביץ' קשה מאוד לבוא לידי ביטוי היום. המשך, אנחנו איתך. אלמוג כהן, יונתן נחשב לאחד השחקנים הכי ספורטיביים שיש בכדורגל שלנו, אבל עכשיו הוא נותן הודעה קצת חריגה לשחקני מכבי נתניה בשל בזבוזי הזמן, ולאור משהו רע עם פטרצי, שביקש את המכונית שתבוא ותיקח אותו החוצה ואחר כך הולך רגיל, הוא אומר, אם שחקן שלהם נפצע, אתם לא מוצאים כדור לחוץ, ממשיכים לשחק, אין חוק, אין להעיף את הכדורים החוצה. מעניין, מעניין, תודה פשחה. הנה, פה אתם רואים נוף הגלי, פה אתם רואים מצד שמאל של המרקט, אלמוג כהן מסמן לשחקנים, שום דבר. ננהל את זה דרך שיחה שם. עם ברקמן, אין מה לעשות. קבוצות של אוכנבוים, זה תמיד קבוצות שקשה לשחק מולן, וכל האמצעים קשרים מבחינתן. מאוד מאופיין. זה הכדורגל של נוף הגליל בשנים האחרונות תחת אוכנבוים. מביא להם הצלחה. ומרגיז את היריבים. בינתיים תראו את פרפה שם בתוך הרחבה, עדיין פרפה! עשה דבר יפה, פרפה עשה יפה, רק המסירה לא עבדה? כאן מהלך יפה, אין ספק. חוץ ארוך, ברקמן מרחיק לא טוב, ופרפה! איזו החמצה! איזו בעד! איזה פספוס! מ-14 מטר בעד! אחד המצבים הטובים של נתניה, פרפה. אתה צריך להוציא יותר מזה. אבל שני מהלכים טובים של נתניה. שני מהלכים טובים של האיש הזה, פרפה. הוא שאל ממכבי תל אביב. ממש רוקד עם הכדור. הנה נחמני בתוך הרחבה, מוציא שם את הרוחב. בלילתי מגיע, בלילתי! איזה פספוס!
איזה פספוס, נוף הגליל יכולה הייתה לגמור כאן את המשחק עכשיו. לא יכול להיות שהיה פה נבדל. יש ענפת דגל? לא. לא היה נבדל. לא היה נבדל. לא היה נבדל. מה, גם נחמני מוציא אותו? כן, נחמני מסיים את חלקו בהתמודדות. נתן שעה יפה. וואים חביבאללה ייכנס במקומו. השנייה שלו בנוף הגליל. שלח את סוכול יותר קדימה, בטח. וחביבאללה הוא יותר קשר, משחק קשר חביבאללה. הניסיון הזה של נוף הגליל עם הביתה מרחוק של צ'קול. יש לו רגל שמאל טובה, הפעם לא התלבש לו. עודד צ'קול, תזכרו את השם. הבטחה גדולה. ירין פרץ, לקיזיטו. שלמה, זה, אני לא יודע, זה אולי קצת יהיר או מנותק להגיד את זה, אבל זה מרגיש שנוף הגליל יותר קרובה לשלישי מאשר נתניה לשער מצמק, לפחות כרגע. הפעם מוזי עם איבוד הכדור, אביב אברהם, אמרת שלמה היום לא איתנו, עוד איבוד כדור. חביבאללה. עם האגבה, אביב אברהם מרחיק. צ'קו, הכדור בורח. ועכשיו פרפה. לזלטנוביץ', סולומון סוגר. אביב אברהם. אינו. מניף את רגל שמאל! ובקצות האצבעות, מרינוביץ' עוטף את זה אל הקורה. לקח שער בטוח, מרינוביץ'. וואו, אינו מניף את הרגל. איזה ביתה הוא הביא פה עכשיו. וואו, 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 וואו. מרינוביץ' מתמודד נכון עם האיום הראשון באירופה במשחק. מקצות האצבעות למשקוף. הוא ידף את הכדור למשקוף. כן, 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 מקצות האצבעות ממש. איום ראשון אמיתי על השער של מרינוביץ', בינתיים הקרן מתפקששת אבל עדיין נשארת ברגליים צהובות. אינו, עזרה מול מוזי, עזרה מגביה אל הידיים של מרינוביץ'. ננסה למצוא שם את חביבאללה. שוב נתניה משתלטת. אינו, ג'אבר, פרפה רוצה, ג'אבר לא מדייק. קיזיטו, רואה שם חבר פנוי בצד השני, את צ'קול. נותן לו את הכדור, והפעם גם ג'ניה ברקמן מצטרף בצד ימין, אבל הכדור הולך לקיזיטו, ודני עמוס מונע כאן את השלישי. איזה החמצה. וואו, קיזיטו. איזה החמצה, איך אמרת? והנה רגע, זה עוד לא נגמר. עוד לא נגמר, יש פה עבירה. אין עבירה, כדור של הגנת נתניה. לפני דקה אמרת שהם יותר קרובים ל-3-0 בשלב ה-2-1. כן. הנה, תראה את המצב הזה. זה כי זיתו ממשיך את המצב שלו מהעונה שעברה. לא יכול להבחיר הגול שלה בסביבה. שני החמצות של מאה אחוז שעה. כן, זה כדור גם נתן לו, צ'קול. צ'קול נתן לו כדור על מגע של כסף. רק לגמור את זה עם שעה, והוא בוא אצל הגוף של... דני עמוס. איי. טימותי מוזי מסיים את חלקו הראויה למי שתופקד היום כמגן הימני במערך שלושת הבלמים של נוף הגליל. ויקי כחלון ייכנס במקומו, אקס נתניה.
עשה דברים יפים בנתניה, כחלון, גדל איתה. לא מבין איך הם שחררו אותו, מה קרה? מה? מה קרה? פייטר, לוחם. מתקרבים אל הדקה ה-70. חבלים כמובן, לא קחת את הזמן. איך שלא יהיה, המחצית השנייה הרבה יותר תוססת, הרבה יותר טובה ממה שראינו במחצית הראשונה. ג'קול מנסה ללכת דרך שני שחקנים, הוא מאבד, אבל נלחם ומצליח להשיג את הכדור יחד עם חביב אללה. ג'אבר מרחיק, מוצא את אינו. עכשיו הכדור לכן עזרה, יפה, זה יכול להיות מעניין, עזרה צריך למהר אבל. שוקרה, אני רואה את הצהוב על העבירה. החילוף הזה של ויקי כחלון בעצם סוגר את החילופים של נוף הגליל. עשו ארבעה חילופים ואין להם יותר חילופים כי יש רק שלושה חנות לעשות אותם. בוא נראה עכשיו את קיזיטו זורק את עצמו על סף הרחבה. פפיר קרוב אומר להמשיך ושוב נתניה מאבדת. עוד כדור עולה, מוגבל לא טוב. צ'קול מנסה שם להידחף. זה דקה 70, לאוכל בו אם אין יותר חילופים. זה 19 דקות לסיום המשחק. הזמן הולך ונגמר למכבי נתניה. אבל לא מדברים להשוות את המשחק, הם צריכים לעשות 2-1 לפחות. שיהיה להם אולי סיכוי בדקות האחרונות. יש התרגשות מכיוון היציעים, עדן קרצב ייכנס. כל הקהל מצפה ממנו. הנה תשמעו את השירה אליו. יחד עם יניב מזרחי, מי שהיה סגן או מלך שערי הליגה הלאומית יחד עם עידן שמש בעונה שעברה, בינתיים כמעט טעות שם נוספת של ג'אבר. ועל הכדור בסופו של דבר מגיע אל היעד, מגיע לדני עמוס ונתניה יוצאת מזה. עוד שתי תוספות משמעותיות לחלק הקדמי של נתניה. רז שלמה עכשיו, לפרפה, נתפס בחולצה אבל ממשיך, הביתה חלשה. שלוש, מסמן אוכנבוים. גם שי קונסטנטין, גם עדן קרצב. גם יניב מזרחי. חילוף משולש בנתניה. בוא נראה שוב את קיזיטו בתוך הרחבה. קיזיטו נופל! לא. זה אותו קיזיטו של כפר סבא. שום דבר לא השתנה אצלו. רק יצא מהחולצה סל קדימה, תבצעו את החילופים, הריצו חבל על הזמן. קארם ג'אבר, האיש ששבר את מלכודת הנבדל שהוביל על ה-2-0. מסיים את חלקו בהתמודדות, שי קונסטנטין שהגיע מביתר, יחליף אותו. חן עזרה, הופעה מאכזבת, מפנה את מקומו לעדן קרצב, הרכש הנוצץ, האיש שהגיע כדי להחזיק את הבלטה ואת הרבה יותר מהבלטה שפינה כאן גבי קניקובסקי ויניב מזרחי. נכנס גם הוא במקום אביב אברהם. אטפלד באופן טבעי זורק את כל הכלים ההתקפיים שיש לו כדי לנסות ואיכשהו לחזור אל המשחק. עכשיו חביבה לה, מהיר עם הכדור, אבל אלמוג כהן מוציא את זה ממנו יפה.
יפה. וסוחט. קונסטנטין. שעה. דניה מחפשת שער ראשון במשחק, שער ראשון בעונה שיחזיר אותה לעניינים, והנה עדן קרצב, האיש היא מתפללת שיצליח להושיע אותה. אבל היום המשימה קשה ומורכבת, כי זיתו נשלח קדימה לא יגיע. קונסטנטין. עוד איבוד כדור שם. שנכנס. זמן לגלות אחריות, למסור את הכדור קדימה בתבונה. קונסטנטין מתלהב, רוצה מאוד להשפיע ולעזור. מתקשה הפעם. ירין פרץ, עם הכדור הארוך. לצד ימין. ויקי כחלון, לקיזיטו. יום ראשון הבא, מכבי נתניה יוצאת לטדי, לפגוש ביתר ירושלים. נוף הגליל, תארח בשבת את אשדוד, לדעתי אנחנו נהיה שם. עדיין כדור עולה לרחבה, סולומון מרחיק, או דניאל, כן, סולומון מרחיק. ועוד ניסיון מרחוק, מרינוביץ'. המעט שהיה לו הוא עשה בסדר, מרינוביץ'. כן, לגמרי. בדרך לשמור על משחק שני עם רשת נקייה, אתה יודע. לא היה לו הרבה עבודה, הייתה לו עדיפה אחת למשקוף שהוא הציל שער בטוח, הביתה של אינו, אבל בסך הכל עבודה רבה לא הייתה לו, ואני חושב שגם עכשיו, גם בדקות האלה, נוף הגליל יותר קרובה לעשות השלישי. גליל, אבל אתה יודע מה, אני יכול להבין גם את האנטי של אנשי נתניה וכולי. יש דברים שהם ליגה לאומית וצריך להשאיר אותם בליגה לאומית. אחד מהם זה הבזבוזי זמן והדברים הללו. נוף הגליל יכולה להיות גאה בתוצאות שלה, באופי שלה, באצטדיון הנהדר שלה, בשחקנים, במאמן. היא לא צריכה להביא את דברי הליגה הלאומית האלה, את בזבוזי הזמן והקטנות. אפשר להשאיר אותם שם, נוף הגליל יש לה מספיק מקורות לגאווה, ובאמת אפשר לוותר על האלמנטים הקטנים הללו. זה לא מתאים לליגה. הכל בסדר, הכל בסדר. קרצב. מזרחי, מבחן גדול מאוד למזרחי, עונה אדירה שלו שנה שעברה בליגה הלאומית, עונת התפוצצות לחלוץ שגדל בפועל רמת גן. ממש כמות שערים עצומה, נתניה מיהרה לשים את ידיה על הכישרון הגדול שבאמת כבש בלי סוף בליגה הלאומית, אומנם שבעה פנדלים, זה לא מעט, אבל עדיין.
הרבה מאוד שערי שדה ויכולת חייתית ברחבה. שאלה אם זה מספיק ושווה מספרים גם בליגת העל, לזה מקווה. אבל עד עכשיו עם כל החילופים של אוטמנט, שלא רואה שום דבר ממכבי נתניה, גם שהכניס את מזרחי וגם שהכניס את ברקוביץ' וגם שהכניס את כל השחקנים, את גויגונג, נכון? אני לא רואה שום שינוי במשחק שלו, אתה מבין? החילופים נועדו לשפר את המשחק של הקבוצה שלך. עד עכשיו כל החילופים, היחידי שמוצחן בעיניי זה קרצב במשחק היותר מסיבי שלו, האגרסיבי שלו בקישור. כל היתר כלום לא. כדור לזלטנוביץ', ברקמן איתו. כבר 10 דקות, כבר אין להם זמן גם להבקיע אפילו, עוד מעט לא אין להם זמן להבקיע גם שער אחד אפילו. שכוביץ' מניף את רגל שמאל. איפה באת? איזה ביתה הזאת? תראה שתיים על אחד. ועכשיו, אם נוף הגליל תמהר ותנהג בתבונה, היא תנצח כאן סופית את המשחק. תראו את הדהירה של חביבאללה! איזה פספוס! רואים חביבאללה! הילד הזה גם נגד הפועל ירושלים. כן, מהיר. אני ציינתי אותו. נכון. הוא החליף אותו ואני לא יודע למה. הוא גם היה השחקן הכי טוב של נוף הגליל בשבוע שעבר. אבל איך הוא לא נתן פה גול, שלמה? ואיך הוא לא מסע ממנו? הוא יצא למסור, למסור עכשיו רוחב. דהירה מרשימה מאוד של חביבאללה. זהו, הוא עוד בכמה הוא? מציין בו, ילד. אני חושב שאפילו אין לו 19. לא, יש לו, יש לו. אתה חושב? תסתכל ברשימה שלך. הוא בן 23? לא, לא מאמין. ידי אפריל 98 שלו. אינו מוציא את נתניה קדימה יחד עם גויגון. יניב מזרחי מבקש ומקבל. סולומון דניאל עליו. מזרחי עובר. מזרחי בועט החוצה. תשע דקות. טוב, ננצח את המשחק הזה, בטוח לא ינצחו. אל תגיד אף פעם בטוח, זה נגמר. לנצח? אני לא חושב ש... אני גם לא... אבל אל תגיד אף פעם, אל תגיד בטח לא. אני יכול להגיד לך גם בטח, גם שתיים, גם שתיים, גם שתיים הם לא יחכו. גם תיקו לא יהיה במשחק הזה. לאור היכולת שמכבי נתניה מגלה לנו היום, קשה לראות את המבקיעים שער אחד אפילו. אני אומר לך את הגשה שלי, בטוח שהכל יכול להיות. הנה גיזיטו מול רז שלמה, רז שלמה מנצח. במאבק הזה לפחות. טוב, אני חושב שאנחנו כבר עדים פה לאיזשהו דפוס של משחקים מול נוף הגליל. זה דורש מהקבוצות יכולת פיצוח מערכים מאוד מאוד מתגוננים והתמודדות מול התקפות מעבר. זה לא משהו שלא ראינו כמותו בכדורגל, אבל נוף הגליל עושה את זה טוב. בינתיים ברקוביץ' משתחרר יפה, מגביה לא טוב. למי אבל? שכוביץ', עם ההגבה. כדור יורד, ונתניה חוזרת למשחק. הנה זה בא, בדקה 83, מכבי נתניה חוזרת לעניינים. קוסטנטין, לא? כן, קוסטנטין נתן את השער. ועכשיו, הדבר היחיד שיש לו משמעות, זה הזמן שנותר, והאם נתניה תצליח לעשות עוד. כן, שי קוסטנטין עם שער הבכורה. לא? יניב מזרחי, עם השער, כן, תשע, סליחה. עם השער. בסופו של דבר הכדור עובר שם דרך כולם, והנה, איזה בולה, איזה בולה. שער יפה מאוד של יניב מזרחי. שער בכורה, בליגה הבכירה, ליניב מזרחי.
ופתאום הקהל מעודד ושר ולא צועק להתפטר בשורק בוז. אולי על גבי הרוח הזאת תצליח מכבי נתניה לעשות כאן איזשהו קאמבק. הנה קונסטנטין, הנה גויגון, מקביע את הכדור. ברקמן מרחיק. שיפולו נושמים, חברים כסיד. אבל אין ספק שהמחצית השנייה הרבה יותר תוססת. יש לנו שערים, יש לנו מצבים, החמצות מסמרות שיער של נוף הגליל. התוצאה הייתה בקלות יכולה להיות עוד שני שערים לפחות לטובתה של נוף הגליל, נכון. עם ההחמצות שראינו היום במשחק. אבל אתה רואה, זה הכדורגל, 2-1, יש 5 דקות ללא תוספת זמן, זה עוד מספיק זמן להשוות את המשחק. זיטו, משחק מפוזר מאוד לחלוץ של נוף הגליל. קונסטנטין קיבל את הכניסה הזאת. צריך לקבל צהוב על זה, הוא עם רגל נוער. אני לא יודע, יכול שקונסטנטין הזה שדווקא עשה את העבירה. לא משנה, המשחק מתחדש וזוהי נתניה. והנה קונסטנטין עם סוג של כדור רוחב. מרינוביץ' לוקח. בדקות וחצי עד לתוספת, ופפיר יצטרך להיות הגון כאן ולהוסיף לא מעט, לא מעט. 3-4 דקות. לא, לא, לפחות 5. נוף הגליל בזבזה כאן, אתה יודע, בצורה מרשימה, יש לומר, בזבזה כאן הרבה מאוד זמן. שקה לעבירה, כדור של נוף הגליל. האם נתניה מסוגלת לצאת מן הבור העמוק אליו נקלעה? רז שלמה. שלמה מגביה. לא. ברקוביץ' נוגח לקצה הרחבה, מצב בלתי אפשרי. פרפה משתלט טוב על הכדור, נלחם בו ומנצח. פרפה לוקח את הכדור מבלילתי,
מקפיץ אותו לעברו של קונסטנטין. קרצב ינסה להגיע, קרצב נופל, והגנת נוף הגליל חוטפת את הכדור, יכולה למהר עכשיו קדימה. צ'קול הולך לאחור, חביבאללה זה למצוא את שוקרני, מוצא את שוקרני, רז שלמה פשוט נופל, הכדור לקיזיטו, קיזיטו דואר כל הדרך, קיזיטו יבקיע, קיזיטו מנצח לנוף הגליל את המשחק, קיזיטו עושה כאן 3-1, נוף הגליל עומדת לפני ניצחון ראשון בליגה הבכירה. מזה מכבי נתניה כבר לא תצליח לקום. האם היה כאן נבדל? לא היה נבדל. לא בטוח, אני חושב שהבר צריך לראות את זה, לאשר את הבר. ודאי שהוא יראה את זה והוא יאשר את זה. קיזיטו עובר את עמוס, 3-1 גדול לנוף הגליל. בוא נראה מה הבר אומר, אני לא יודע, אני ראיתי נבדל. הוא מאחורי הכדור. אבל תראה חביבאללה איזה כדור הוא נותן פה. זה שוקרני. לשוקרני, ושוקרני נותן לקיזיטו. קיזיטו עובר בקלות את דני עמוס. עושה שער, אבל יש לי ספק למה אני חושב שהיה פה. לא, אין, הוא מאחורי הכדור. תראה פה, לא נכון, אני אומר נבדל. אוקיי. הכוון בכל אופן לא מניף את הדגל, עבר, בודק. עבר יראה יותר טוב מהכוון. אירוע נבדק, צריך להגיד, השנה יש לשופטים, ודאי, הנה, שער חוקי, שער מתקבל. 3-1, נוף הגליל. עכשיו כבר גם תוספת הזמן לא משמעותית, המשחק הזה מוכרע. איזה סיפור, איזה סיפור. 3-1 נוף הגליל, מפתיע מאוד מה שהתחולל כאן הערב. 5 דקות מוסיף פפיר, שלהאמין שזה ישפיע במשהו על הניסיונות של נתניה לחזור לעניינים. חליחל פה עשה את השער הזה. יחד חביבאללה, חביבאללה, שוקרני מסיים את המחצית עם 2 בישולים ויניב מזרחי כמעט עם 2 שערים. לא כך חלם ריימון אטפלד לפתוח את העונה הזו, לא כך חלמה מכבי נתניה לפתוח את העונה הזו. שמע, להפסיד בבית 3-1 לנוף הגליל זה סתירת לחי, סתירת לחי אמיתית. זה להעמיד אותם במקום כבר בפתיחת העונה, הם מבינים את המצב שלהם. קיזיטו גם עם כל הביקורת בסופו של דבר עושה את שלו, נותן כאן את הגול ששומר, הוא היה יכול לעשות את זה לפני 20 דקות כבר, כן? אבל עושה את זה עכשיו. בסופו של דבר הוא נותן את הגול שלו אחרי 3 החמצות גדולות. תחשוב טוב טוב איך היא יוצאת מזה. תשמע, זה לא להפסיד 1-0, זה להפסיד 3-1. זה מתקרב לתפוסה. אם נוף הגליל מנצלים את המצבים שלהם, זה נגמר יותר גבוה מ-3. הם הגיעו ל3-4 מצבים, מחצית שנייה של 100% שער והחמיצו. קונסטנטין רגע בתוך הרחבה, מאבד. שחף לצ'קול. צ'קול פותח מבארים, צ'קול עובר בקלות, וזה יכול להיות גם הרביעי, אבל צ'קול העדיף לו למסור. ויקי כחלון היה פנוי שם. המשחק עכשיו נהפך להיות מחוף לחוף, אתה יודע. רויגון משאיר את זה לאינו. קרצב. גויגון. ברקוביץ'. ויקי כחלון. לא, זהו חביבאללה כמובן. חביבאללה, מה קרה לך? כמובן, חביבאללה במהירות C, אבל דיוק לא מרשים הפעם. טוב, שחקן מצוין, זה ילד מוכשר. 23. אני מאוד אוהב אותו, אני ראיתי אותו במשחק שבוע שעבר, הוא היה מצטיין בעיניי, אני ציינתי אותו לרוב כל המשחק, והוא בא היום מהדקות שהוא נכנס, הוא עשה את כל ההתקפות המסוכנות, גם את הגול השלישי הוא עשה. גם לרועי שוקרני, שבאמת מתפתח יפה. והנה כאן, שלמה, אתה רואה? אמרתי לך, אין נבדל מאחורי הכדור. לא יודע.
לא יודע? לא, אי אפשר, זה... תסתכל, הוא יותר... אתה לא יכול להגיד לא יודע, כי הקו הזה, שלמה, יש לנדיש תוכנה חדשה שהביאו איגוד השופטים, שמדמה באופן מדויק את הקו. שנה שעברה עוד יכולנו להגיד, להסתכל על הסימונים של הקווים ולהגיד, היה פה, היה שם, זו תוכנה שלהבנתי, שוב, אני האחרון שיערער על מה שאתה אומר, אבל לפי מה שהבנתי, זו תוכנה שהיא מדויקת ברמה כזו שאתה רואה את הקו, נגמר הסיפור. בשבוע הבא אשדוד מגיעה לנוף הגליל, נתניה יוצאת לטדי נגד ביתר ירושלים, אלעד שחף עובר שם בתוך הרחבה, קרן לנוף הגליל, לא, כדור של הגנת נתניה. מדהים, מדהים, דקה, מדהים, דקה מדהים. אחרונה, דקה אחרונה. אוהדי מכבי נתניה הגיעו הערב לאצטדיון בתחושה של אווירת חג, הולכים לתת פה שלוש. אבל המחצית הראשונה הייתה כל כך חלשה, ואז אתה חוטף גול מנוף הגליל וצריך להתחיל לרדוף אחריהם, ואז מתפרצות. והנה עטף דימה קהל, ויכול להיות שגם מתפתח שם דו-שיח. לא יפה, לא מתאים. חביבאללה, חביבאללה משחיל, חביבאללה יכול לסדר כאן עוד שער, אבל המסירות שלו לא מספיק טובות. אלמוג כהן מרחיק. אתה ראית חביבאללה, אתה ראית מה הוא עושה, מפרפר את כל ההגנה של מכבי נתניה. ועכשיו פרפה. משני הצדדים, פעם מימין, פעם משמאל, המהירות שלו, הטכניקה שלו. הנה קרן אחרונה לזכותה. לא תהיה קרן, כי המשחק הזה מסתיים. תגידו, מברוק גדול להפועל נוף הגליל. ניצחון בכורה בקדנציה הזו בליגה הבכירה. ומנגד, מכבי נתניה עם פתיחת עונה מאכזבת, מצערת. לא כך ציפו במכבי נתניה לפתוח את העונה. וברקע הקריאות המתסכלות, המבאסות, אין להן מקום כנגד המאמן. לא בשלב כזה. 3-1 מנצחת כאן נוף הגליל. ירון אוכנבוים חוגג. ניצחון. מי הוא המצטיין כאן? מיד מיד שלמה עם התובנות הראשונות. אתם קודם לכן תגיד לנו מי המצטיין שלכם. בחרו, הוזכו השוברים עליו. מחפשים לפנגד עצמכם לקראת החג. קולטים את הטלוויזיות של LG וזה גול! רק שמח שיבה! תראו איך הוא שורף את הקו! אי אפשר לעשות אותו! פורזה 750, הסופר קטנוע של הונדה. קרומבכר, בירת הפרימיום מספר אחת בגרמניה. קרומבכר.